כל מי שחושב שיכול להיות אחרת במלחמה, לא מבין מה זאת מלחמה. אם אומרים שבמשחק שח יש 64 מיליון נעלמים, אני חושב שבמלחמה יש עוד יותר מזה. מי שבתוך כל האנדרלמוסיה והנעלמות והבלגן יודע לצאת מזה ראשון ולקרוא את המפה, גם אם לא בשלמותה, הוא מנצח במלחמה. ביום השישי למלחמה ירדנו לסיני, לרפידים, השמועות עושות את שלהם. גם אם אין לך אמצעי תקשורת, אתה רואה את כמות הפצועים שמביאים לשדה התעופה ומטיסים אותם לבתי חולים בארץ. אתה שומע שמועות על גדודים שלמים שנעלמים. אתה שומע את מה שקרה בחווה הסינית. אתה לא, גם ככה אתה לא יכול להתעלם. חציית התעלה הייתה מבחינתנו כמו שחרור הר הבית. היית 6 ימים בסיני, שמעת על כל מה שהולך ברמת הגולן. הבנו שאנחנו נלחמים אמנם בתעלה, אבל נלחמים על הבית. זה היה ברור לחלוטין שאתה נלחם על הבית. צלחנו בסירות קומנדו. היינו כבר אנשי מילואים, בתחילת שנות ה-30 שלנו, הכוח שלי. מי שהיה צריך לצלוח אותו לילה, היו צריכים להיות שייטת 13 וכוחות כאלה, ולא מילואימניקים ותיקים בעלי משפחות. זה היה כמעט התאבדות. כי לא ידענו מה יש בצד השני, המודיעין לא עבד טוב, המודיעין הטקטי לא עבד טוב. אנחנו עברנו ראשונים ותפסנו את ראש הגשר, כמו בדי-דיי. אחרי הקומנדו שצלח ראשונה בדי-דיי, היו צריכים לבוא כל הכוחות האחרים, השריון, הארטילריה, והם לא באו כי לא היה גשר להעביר אותם. והיה סכנה שישמידו אותנו, היינו קרוב ל-500 איש בצד השני, בסך הכל. ואנחנו התחלנו להתקדם והגענו, חלק מהכוחות הגיעו לקילומטר ה-101 וחלק הגיעו לסואץ, היה שם קרב מאוד מאוד קשה. קרב לגמרי מיותר, כי המצרים היו נצורים והם היו נכנעים, לא היינו צריכים את הקרב הזה. אחרי כחצי שנה אנחנו משתחררים, אני הייתי אז גם כן מלא זעם כמו אחרים, על המחדל, על זה שלא ראו את הנולד, על זה שזלזלו בידיעות שתהיה מלחמה. הגעתי לירושלים והתוועדתי למוטי אשכנזי שהתחיל לתנועת המחאה, ובאמת הצטרפנו והיינו כוח די משמעותי שם. התחילו רזולוציות יותר ממוקדות, וחלק פתאום אמרו רגע אחד, הכל קרה בגלל הכיבוש, ואז בואו נקים תנועה והקימו את שלום עכשיו. ואנחנו, הדתיים בחבורה, ועוד אנשים אמרו, רגע, העם שפוף, הוא חורש באף את האדמה, בואו נקים תנועה שתיתן אנרגיות חיוביות. תראה את הנס הגדול שקרה לנו, שלמרות הנחיתות ניצחנו את המלחמה. ובמקום לשקוע בייאוש, בואו נחדש את החלוציות בעם, נתחיל להתיישב ביהודה ושומרון. כך קמה גוש אמונים מול שלום עכשיו, כשתי תנועות אידיאולוגיות גדולות, שהם נתנו את הטון עשרות שנים אחר כך. תנועה שאחראית על מעשה, כמו שבזמנו מפא"י והתנועות הקיבוציות, הן כל הזמן מגויסות. שלום עכשיו לא היה לו דבר למעשה, להפך, הוא רצה להרוס דבר שבמעשה, זה לא מושך אנשים לפעילות. פעילות כאשר אתה נותן לו משהו מעשי לעשות. כשאתה מארגן את המסעות הליליים, שבבוקר אנשים קמים כמו בחומה ומגדל ורואים אוהלים ורואים מגדל מים וכו', ואחר כך לאט לאט מתווספים אליו אנשים ויש יישוב, זה נותן לאנשים מוטיבציה להמשיך, ולכן זאת תנועה שהתעצמה וקיימת עד היום. גם מי שחושב שניתן להגיע לשלום, אבל קודם כל הוא צריך להיות מוכן למלחמה. במזרח התיכון הלא יציב הזה, אנחנו צריכים לחיות על חרבנו עוד הרבה שנים. ברגע שנחשוב שאנחנו לא צריכים את החרב, אנחנו יכולים להיחרב. מלחמת יום כיפור, בניגוד לדימוי שלה, הייתה מלחמת הניצחון הכי גדול שאי פעם צבא יהודי ניצח. לא היה בתולדות האנושות שאתה מפתיעים אותך בשתי חזיתות, ואנחנו תוך 16 יום
ממתקפת פתע בשתי חזיתות, הופכים את פני המלחמה ומסיימים אותה בפאתי קהיר ודמשק, גדול הניצחונות הטקטיים שאי פעם של העם היהודי, וכולם מאז בוכים כאילו שהפסדנו את המלחמה. יש לנו את כל הסיבות להיות מאוד מאוד אופטימיים, להיות מאוד גאים בעצמנו, להאמין בעצמנו, להאמין בעתידו של העם היהודי בתוך ארצו. זה המסר שלי.